שלום. בני האדם בכל הדורות ובכל התקופות ביקשו להבין כיצד העולם פועל, מהי החוקיות השלטת פה וכיצד על בני האדם לנהוג כדי להגיע להצלחה ולשגשוג. גם ספרי המקרא ובייחוד ספרי הנבואה כגון ישעיה, ירמיה ויחזקאל וספרי החוכמה, משלי, קהלת ואיוב מציעים מענה לשאלות אלה. אולם הנבואה והחוכמה נבדלות באופן מובהק זו מזו. הנבואה נשענת על מקור סמכות אלוהי. היא דוברת בשם האל בכבודו ובעצמו, ומגמתה היא לחשוף את התערבותו במהלך ההיסטוריה באירועים חד פעמיים באופיים, כגון מלחמות ואסונות טבע. הנוסחאות הנפוצות המשמשות בספרות זו הן כה אמר השם ונאום השם. נוסחאות אלה יוצרות מסגרת שלאורה יש לפרש את הכתובים. אלו הם דברי האל הנמסרים לעם באמצעות הנביא. לעומת זאת, ספרי החוכמה מציגים את דבריהם כדברי חכמים, או מאפיינים את הדמויות הדוברות בהם כחכמות. בכך הם מבהירים לקורא מהי הסמכות של הדברים ומהי מגמתם, ללמד את הקורא את התובנות שהחכמים הצליחו לנסח באמצעות חוכמתם האנושית. החכמים מבקשים להגדיר באמצעות ההיגיון וניסיון הדורות המצטבר את החוקיות החוזרת, מהם הכללים הקבועים שעל פיהם מתנהל העולם. על אף ההבדלים הבולטים ביניהן, שתי המסורות הללו, הנבואה והחוכמה, לא התפתחו בהפרדה מוחלטת. הן הכירו זו את זו והשפיעו הדדית זו על התפתחותה של זו. והמגע ביניהם השפיע עמוקות על תפיסת המחשבה היהודית בשאלות אפיסטמולוגיות הנוגעות למקור הידע האנושי ולגבולות הידיעה. מסיבה זו מרתק במיוחד לבחון זירות מפגש בין המסורות הללו בזמן התגבשותן ולבחון את התהליכים המתרחשים בהן. בעבודתי בחנתי זירת מפגש ייחודית כזו, השימוש בחוכמה בנבואות ירמיהו. ספר ירמיהו הוא ספר נבואי מובהק. הוא פותח בנבואת הקדשה, מציגה את הנביא כמי שהוקדש מבטן לתפקידו, והוא כולל נבואות רבות הנאמרות בשם השם, ומבהירות כיצד על העם לנהוג בכדי למנוע את האסון המתקרב, או מדוע נגזר עונש נורא על ירושלים. ואולם, בתוך הנבואות הללו משולבות גם אמירות בסגנון חוכמתי, המבקשות לשכנע את העם לשוב בדרכו הרעה, באמצעות ההיגיון, הניסיון וההתבוננות. נשאלת איפה השאלה, מדוע הנביא הנשען על מקור הסמכות האולטימטיבי שאין למעלה ממנו נדרש לחוכמה האנושית? וכיצד הוא מיישב את התפיסה הנבואית עם התפיסה החוכמתית כאשר הללו נבדלות זו מזו בעקרונות היסוד שלהן? כדי לענות על השאלות הללו נדרשת בשלב הראשון הבחנה ברורה בין רכיבים המשקפים זיקה לחוכמה לרכיבים המאפיינים את המסורת הנבואית. כיצד מבחינים בין הרכיבים? במחקרים קודמים שעסקו בזיהוי חוכמה ביצירות שאינן חוכמתיות, הוצע הקריטריון הסטטיסטי כקריטריון מרכזי. החוקרים בחנו את מספר הפעמים שרכיב מסוים מופיע בספרות החוכמתית, לעומת מספר הפעמים שהוא מופיע במקרא כולו. אולם לשיטה זו בעיות רבות, הנובעות בין היתר מהיקפו המצומצם של החומר שבידינו, שלא מאפשר להסיק מסקנות סטטיסטיות מובהקות. במחקרי הצעתי לבחון את הערכים היסודיים המשתקפים ברכיבים המופיעים בנבואת ירמיהו ולהעריך את מידת התאמתם לרעיונות היסוד החוכמתיים והנבואים. דרך זו, המשלבת מחקר סמנטי, ספרותי ותיאולוגי לצד המחקר הפילולוגי, מקנה חשיבות מיוחדת לאופן שבו החכמים או הנביאים תופסים את עצמם ואת תפקידם ומאפשרת לזהות את השילובים המחשבתיים הייחודיים הנוצרים במגע בין המסורות. כך למשל בשימוש במונח חכם בספר ירמיה. המונח רווח בספרות המקרא כולה והוא לא מייחד בהכרח את ספרות החוכמה. לכן קשה להשתמש בו לבחינה סטטיסטית של זיקות לחוכמה. אולם כאשר נבחן את המונח בהקשריו בספרות החוכמה, נגלה שהוא נושא בהם גוון סמנטי מיוחד. החכם מייצג את דמות האדם האידיאלי, פסגת שאיפותיה של ספרות החוכמה. זאת מכיוון שעל פי ספרות זו, החכם הוא האדם המכיר את החוקיות השלטת בעולם ומתנהל על פיה, ובכך הוא משיג הצלחה ושגשוג. השימוש במונח מבטא פה את ערכיה היסודיים ביותר של החוכמה, מיהו טיפוס האדם האידיאלי. לעומת זאת, בספרות הנבואה, האדם האידיאלי הוא האדם המציית לדברי האל ודבק בבריתו. בכך הוא מגשים את ערכיה היסודיים של הנבואה. הנבואה אינה מייחסת בדרך כלל חשיבות לחוכמה האנושית. להפך, היא נוטה לבטל אותה ולהתייחס עליה כסותרת נאמנות לאל. הידע בעל הערך נרכש במסורת הנבואית דרך גילוי אלוהי. ואולם, כאשר נתבונן ביחסו של ירמיהו לחכמים, נגלה חריגה מפתיעה. נקרא בירמיה פרק ד'. כי הביא למי אותי לא ידעו, בנים שחלים המה ולא נבונים המה, חכמים המה להרע ולהיטיב לא ידעו.
בפסוק זה הנביא אומנם מבקר את העם, אך הוא גם מבטא ציפייה שהעם יהיה חכם ונבון, ולא אביל ושחל. ציפייה כזו אינה הולמת את המסורת הנבואית הדורשת מן האדם נאמנות לאל, אך אינה מעמידה את החוכמה כערך הראוי לשאוף אליו. היא הולמת דווקא את המסורת החוכמתית. עם זאת, הנביא לא מאמץ את ערכי המסורת החוכמתית ככתבם וכלשונם. הוא דורש שהחכמים ידעו את השם, מונח שאינו חוכמתי, המבטא נאמנות עמוקה לאל. כלומר, הנביא מאמין ביכולת האנושית להשיג תובנות משמעותיות, אך מכפיף אותה לערכי הנבואה הכוללים נאמנות מוחלטת לאלוהים. תופעה דומה נראה גם בדוגמה הבאה. שמעו נזות עם שחל ואין לב, עיניים להם ולא יראו, אוזניים להם ולא ישמעו. האותי לא תיראו נאום אדוני, אם מפני לא תחילו, אשר שמתי חול גבול הים, חוק עולם ולא יעברנו, והתגעשו ולא יוכלו, ועמו גלה ולא יעברונו. ולעם הזה היה לב סורר ומורה, שרו וילכו. ולא אמרו בלבבם, נראנה את אדוני אלוהינו הנותן גשם יורה ומלקוש בעיתו, שבועות חוקות קציר ישמור לנו. אבונותיכם איתו אלה, וחטותיכם מנעו הטוב מכם. הפנייה של הנביא אל העם בפסקה זו מפתיעה. לא זו בלבד שהנביא מבטא ציפייה דומה לזו שבפסקה הקודמת, שהעם יהיה חכם ולא שחל, הוא גם דורש מהעם להשתמש בחושיו האנושיים, עיניים, אוזניים ולב, כדי להסיק מסקנות הנוגעות ליראת האל. הנביא פונה לעם ומוכיח אותו על כך שאינו מתבונן בחוקיות בטבע, בים שאינו עובר לעולם את הגבול שנקבע עבורו בבריאה ובעונות השנה הסדירות, ואינו מסיק מכך את המסקנות הנדרשות. דרישה זו חורגת מהאתוס הנבואי. אמנם נמצא בתורה ובנביאים דרישה מהעם לפקוח את עיניו ואוזניו ולהכיר במציאות, אך התבוננות זו נוגעת להתערבותו של האל באירועים ההיסטוריים הנחשפת בדברי הנביא. ההתבוננות בטבע, ככלי להסקת מסקנות הנוגעות להתנהלות האדם בעולם, היא מתודה חוכמתית מובהקת. זוהי אחת הדרכים המרכזיות המשמשות את החכמים בעבודתם. החכמים מתבוננים באירועים הסדירים והקבועים, ומסיקים מתוך אירועים אלה מהי החוקיות המניעה את העולם. הנביא חורג אפוא מהפרדיגמה הקלאסית של הנאום הנבואי, ורותם למטרותיו את המתודות החוכמתיות. ואולם, על אף המוטיבים החוכמתיים המשמעותיים המופיעים בפסקה, אין ספק שהיא שייכת לסוגה הנבואית. ראשית, הפסקה כוללת את הנוסחה הנבואית אופיינית, נאום השם, המקנה על הפסקה סמכות אלוהית על אף הפנייה במהלכה לשכל ולהיגיון האנושי. גם הרעיונות החוכמתיים עצמם משולבים ברעיונות נבואיים. כך למשל, הנביא תולה את קיומה של החוקיות בטבע בקיום חוקי האל. כלומר, אלוהים מתערב באופן ישיר בטבע כתוצאה ממעשי האדם. אבונותיכם איתו אלה וחטותיכם מנעו הטוב מכם. תפיסה זו הולמת את התיאולוגיה הנבואית, החושפת את ההתערבות האלוהית החד פעמית בעולם, את האופן שבו אלוהים מתערב בבריאה ובטבע, והיא שונה מהתפיסה החוכמתית הקלאסית, המבקשת אחר נוסחאות קבועות וחוזרות. בנוסף, בהתאם לתפיסתה של המסורת הנבואית, הגמול ניתן לעם כולו כגמול קיבוצי, תפיסה שאינה מתקיימת כלל בספרות החוכמה, העוסקת בעיקרה בגורלו של האדם הפרטי ולא בשאלות לאומיות. בחינת הפסקה על פי ערכי היסוד של המסורות השונות, מעלה שהפסקה משקפת תפיסה ירמיאנית ייחודית, המשלבת בין המסורת החוכמתית ובין המסורת הנבואית, באופן שאינו דוחה את החוכמה מפני הנבואה, ואינו דוחה את הנבואה מפני החוכמה, אלא מפרש מחדש את ערכי היסוד של החוכמה לאור המסגרת הנבואית. פסקה זו משקפת את תפיסתו של ירמיהו, שיראת השם נרכשת גם מתוך התבוננות בבריאה ומתוך זיהוי החוקיות הטבעית המחזורית. יראת השם בפסוקים אלה אינה תוצאה של התגלות או התערבות אלוהית, אלא של מאמץ אנושי. ואולם, הנביא מודע לכך שהאל מתערב בחוקיות הטבעית כתוצאה ממעשה האדם, ולכן על החכמים לשמוע גם את דברי הנביא החושפים את אותה התערבות. תפיסת עולם זו מקנה אפוא מקום מרכזי להתגלות האלוהית כאמצעי להשגת חוכמה, ומאידך מקנה חשיבות רבה לחוכמה כאמצעי להשגת תובנות בתחום התיאולוגי. תפיסה אינטגרטיבית זו מאפיינת את שילוב החוכמה בספר ירמיה בכל הפסקאות שבחנתי בעבודתי. זיהוי תפיסה זו בספר ירמיה משפיעה לא רק על הבנת המחשבה הירמיאנית, אלא על תפיסת התפתחות המסורת החוכמתית עצמה. המסורת החוכמתית בשלבי המאוחרים בספרות הבית השני מגלה גוון תיאולוגי משמעותי עד כדי זיהוי מלא של החוכמה עם התורה ותליית מקור הידע האנושי באל באופן כמעט בלעדי.
מסקנות המחקר חושפות שלב מוקדם בהתפתחות המסורת החוכמתית בעלת הגוון התיאולוגי, כבר במאה השישית לפני הספירה, ואף מציעות הסבר אפשרי להתפתחות זו בשילוב המסורת הנבואית והחוכמתית בנבואות ירמיה. במחקריי הבאים אבקש לחשוף גוונים נוספים של ההתפתחות הדתית בחוכמה, שיאפשרו לנו לשחזר את החוליות החסרות בהתפתחות מסורת זו מימי הבית הראשון ועד חז"ל וראשית הנצרות. תודה רבה.